מתחיל באלף ונגמר בבית. אלף בית מתחיל באלף ונגמר בבית. בעצם כל מילה מתחילה ונגמרת באות. ומה בנוגע לשאר? עם אותיות האלף בית בונים מילים. האותיות בארמדיל גורמות לנו לומר מילה. אילו אותיות אתם רואים? אילו צלילים אתם שומעים? ברקודה זו מילה ארוכה עם בית יחידה. אם נרטף לה את הבטן היא בטח תתבלבל. אבל אם בולבול בולש אחריה, האם היא בולעת אותו בלי בעיה? המילה גילית גורמת לי לגאות בגרון. יום אחד גיליתי גילית גוררת גרעינים למגירה ומתגוררת בגרת גדולה שגילתה בגינה. אם הייתם בוחרים בחיה שונה מגירפה, האם זה היה ג'וק או ג'רבי? יש אותיות שמתחילות הרבה שמות, ויש כאלה שלא תוכלו לנחש. אוקיי, האם דרקון הוא חיה אמיתית? האם דבורה יכולה לעקוץ אותו? האם היא יכול לפחד מדוב? למרות רגליו הקצרות וגופו הכבד, אין להיפופוטם שום בעיה לצעוד על הקרקע. במים הוא שוקע לקרקעית ונוחר באוויר. וומבט עלול לחטוף וירוס. הוומבט הוא חיית כיס. הווירוס בכלל לא חי, אבל יכול לעשות את המוות. זיקית היא בעייתית. אנחנו קוראים לשינוי הצבעים שלה הסוואה, אבל בעצם בזכות מצב הרוח היא כמו קוסמת. מבלי לזוז היא נעלמת. ז'ורליץ קווינטלי זה שם בלתי אפשרי לכלב. כותבים אותו בעוד שבכלל אין בעברית אקס. וגם אותה מבטאים כמו שין. שור, לא, איץ, קווינט, לי. בקיצור, ז'ור. לקרוא למישהו חזיר זו לא מחמאה. לתת שמות זו פעולה יומיומית. אבל לקרוא לאנשים בשמות עלול להכאיב. הטיגריס אינו סתם אריה ללא רעמה. השניים חיים באזורים נפרדים, אבל דומים זה לזה יותר ממה שנראה. יגואר אינו החיה היחידה ששמה מתחיל באות יוד, והציפור הקטנה בשם ירגזית בכלל לא מרגיזה. מה החיה הכי שלכם? יש כרס מרשים עם קרניים בשם אוריאל. בזכותן אפשר לחשוב שהוא אייל. לעומתו, הקרן האחת של החד קרן לא גורמת לנו לחשוב שהוא סוס. מי אהוב עליכם ביותר? הלוויתן או הלמו? חכו, על את האב והלמה עוד ישאלו למה. תנו מקום לממותה. היא כבר מזמן לא קיימת בעולם, מה שנקרא נכחדה, אבל השרידים, העצמות שלה והכל, ענקיים. אפשר כמעט לטעות ולחשוב שהנרוול הוא חד קרן. אחד מהם דמיוני, והשני חמקמק, כל כך נדיר עד שהוא כמעט בלתי מושג. חד קרן נראה כמו סוס, אבל הוא חיה דמיונית. אם תשאלו את הסוס, הוא בטח יעדיף רוכב על הגב מגביה גלידה מקשט על פניו. הטרף עוטה קרום שעוזר לו לעוף. הוא ישן בתלייה הפוכה כך שהדם לא עולה לו לראש. לפיל צעדים כבדים וחרשיים. גם הוא הפילים כבד והולך עצמאית זמן קצר לאחר הלידה. באדמה אחריו נשארים סימנים גדולים ומרשימים. יש אנשים שצבוע עושה להם צמרמורת. צווחותיו הצרמות נשמעות כמו יכול להיות שהוא סתם צוחק? צ'יוואווה היא כלב קטן עם מחשבות גדולות. 3 צלילים שאומרים הכל. צ'י אחד של הפתעה, וואו של התפעלות, ועוד אחד שלא יהיו טעויות, וואו. לא רק האות הראשונה משותפת לקנגורו ולקואלה. כמו לוואלבי, גם להם יש כיס, לתוכו קופצים הגורים כשהם מאוד קטנים. רגל היא בכלל חלק של גוף. רברי אבל משתמש בהם כמו אצבעות וידיים. שלדג יכול להיות שם לבלבל לציפור. האותיות החליטו לעוף עם הדמיון כאילו הן אלה שתופסות את הדג. אבל השלדג שולה את הדג, אומר תודה, וזבל אותו בתארון.
במרחב. תרנגול לא הציפור שלו מצייצת, הוא לא עף, ומה עוד לא? רגע, אבל מה כן? האם הוא מציץ וקורא קוקוריקו? שטויות מתחילות תמיד במקום אחד וממשיכות לשום מקום. אם תרצו להתחיל משהו חייתי, נו סימן, אולי אצטרף גם אני.